שלום, היום ה-11/9/2019, הנה המורה אולגה, והתלמיד החכם נתנאל, לומד פסנתר, היום יום הראשון שלו בפסנתר, אנחנו כל כך מאושרים ומתרגשים ללוכח המצב הזה. נתנאל מתגעגע מאוד מאוד, את יודעת, לנגן. יופי, בהצלחה נתנאל. וואי, אלוף העולם, אלוף העולם, טוטו בבא, כפרה עליך, איך אני מתרגש. יופי, כל הכבוד. ואיך קוראים לטבים, אתה יודע? הנה, מצאת סול, נכון? איך קוראים לטבים האחרים? אתה שמעת דו, רי, מי? לא מכיר את השמות האלה? אני איפה אתה יודע סול? שורה של התווים, בצורת הגמדים. בואו נכיר איך קוראים.